water per, not fresh water per year. אוקיי, עוד עכשיו, עוד פנות שאתם רוצים, אני חושבים, אם ירוק עד שחור, סגול, כל הספרים. And before 1893, we were only natural pearls in the world. והם משתילים, אנחנו עוד מעט נראה, ממש השתלה עושים. עושים השתלה ונותנים לו אחר כך לגדול באופן טבעי. ואז הפנילה מחפשת לבית שלו. Before implanting, we need to prepare two things. First one is... After implanting, we give them... זהו. לאחר שהם משתילים, הם מכניסים את זה לתוך דבר כזה. הדבר הזה זה מה שיש מתחת לאיפה שאמרתי, חוות חקלאיות, נכון? אתם רואים רק את הדבר הזה. זה נמצא בתוך המים. אוקיי, לא רואים את זה. לכמה זמן? זה משנה. שלוש שנים. זה משנה. צריכים שני תנאים. אחד, מים חצי-חצי, או מים לא מאוד מלוכים בקיצור. בטמפרטורה מסוימת. לא, ושלא יהיו גלים. שיהיה מקום מאוד שקט, על כן זה נמצא במפרצים. זה עדיין חי. זה חי. חי, חי. אבל זה לא יכול להתבצע במקום שבו הטמפרטורה של מי הים היא מאוד קרה. אני מאמינה שאתה צודק. אבל הפנינה, את ההצדפה בשביל להוציא את הפנינה, תסתכלו. Only 5% of perfect pearl, 95% of imperfect pearl. You said 30%, huh? 5% of perfect pearl. 5% of 30% of perfect pearl. אוקיי. 30-40% זה מתקיימים, אבל רק 5% הם מושלמים. יש הרבה לא מושלמים, אני אראה לכם מה זה לא מושלם. לא, זאת פנינה. We give you 5% up for everything you're showing now. 5%. This is a brand new product, okay? You can find the cream over there. זהו מפרץ הלונג. ועוד מעט אנחנו נהיה על אחת הספינות האלה.
ספי אמרה לי! داري على مترمي הוא מגזר. אה, שלח לנו על המצית של הסרטונים של זה. כן. לא צריך לזוז, אתה נכנס לתמונה עם החבילה וגם היא החותרת. זה הבעיה. הבעיה שככל שנפרדים יותר, וגם ליבה נכנס לחבילה. כן. טוב, אני הבאתי את יוסי, הוא... בפייסבוק את התמונה של יס אי של וזה. זה יפה וזה? מה? מערה. כן, כמו מערה. מערה. למה זה הופך לי לחצי? מה? אבל זה היום יום רגע, מירה אוקיי, חברים, מלאכה, מירי המלאכה